המוני ישראלים מוצאים מפלט מהחום ברחצה בים. במהלך השנים, החופים הפתוחים הצטמצמו כשהובאו לידי בעלי הון לצורך הקמת מלונות, קניונים, מתקני התפלה וכל דבר שיכול להעניק להם שליטה וחיזוק כלכלי. ב-2004 נחקק חוק החופים שמטרתו לעצור את הבנייה לאורך החוף ולשמור על החופים נגישים ופתוחים לאזרחים. למרות זאת, פרצה בחוק מאפשרת לתוכניות שאושרו לפני כניסת החוק להמשיך כרגיל ובכך לתת ללמעלה מ-50 תוכניות בנייה נוספות להתממש. קמפיין שמובילים פעילי הסביבה וארגון זזים דורש שבחוף יבנו רק ארמונות מחול ולא ארמונות לבעלי ההון. אנחנו תומכים, אנחנו קוראים לתיקון לחוק החופים שיעצור את הבנייה הזאת וישמור על החופים לציבור, לאזרחים. והתיקון בעצם בא ואומר, זה שאושרו תוכניות בנייה בשנות ה-80 וה-90 לפני שהחוק עבר, זה יגרום לחוק החופים לחול גם על התוכניות האלה. אנחנו רוצים לשמור על החוף. הנבחרים שלנו, אם הם חכמים, הם צריכים להבין שכדאי שיהיה לנו טוב לאזרחים פה, כי אנשים מתחילים לאט לאט להיפלט החוצה. אני רוצה לראות ים אמיתי, לא בתמונות. וזה למה אני פה. אפשר לחפש בגוגל חופים זזים ולהצטרף לעצומה שלנו, שזה בעצם קריאה לחברי הכנסת. לתמוך בחוף, יהיו עוד פעילויות, לפעול לפעילויות ולהצטרף, ובעצם להפעיל לחץ על נציגי הציבור וחברי הכנסת שבכוחם לעמוד לצד האזרחים או בכוחם לעמוד לצד הטייקונים נגדנו.